הנה דרכי האחרונה, את אור היום הסתירו שמי העננה, זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה, זה יום נחשפנו לו עוד יעל ויבוא, ומצעדנו עוד ירעים אנחנו פה. מקום ה-15, פול בלובל. בלובל היה מפקד של זונדר קומנדו 4A, שהייתה חלק מאייזנסגרופן זצה. כבעל תפקיד זה לקח בלובל חלק עיקרי ברצח יהודים בשטחי אוקראינה. באישור פילד מרשל רייכנאו, רצחו תחת פיקודו של בלובל 90 ילדים בבילה צ'רקבה. ביחד עם מפקדו אוטו ראש וגנרל האס-אס פרידריך יקלן, תכנן בלובל את טבח בבי יאר. זה היה הכוח שלו שלקח חלק עיקרי בטבח. ביוני 1941, בלובל קיבל והפעיל את מסעיות הגז הראשונות ששימשו לרצח יהודים. בינואר 42 הוא זז תפקידו כמפקד הזונדר קומנדו עד שהוחזר ביוני אותה שנה כדי לפקח על מבצע 1005 שבמהלכו שרפו הנאצים את שרידי הגופות של היהודים שרצחו בברית המועצות על מנת להעלים ראיות לפשעיהם. בשיחה עם קצין אחר באס-אס כאשר נסעו לאורך הערוץ של בבי יאר בו שרפו את הגופות, אמר בלובל, כאן שוכבים 30,000 היהודים שלי. אחרי המלחמה נעצר והוא עמד לדין על אחריות לרצח של כ-59,000 יהודים, ועל כן נידון למוות ונתלה ב-1951. במקום ה-14, אלפרד רוזנברג. רוזנברג היה שר לענייני השטחים הכבושים במזרח ואחד האידיאולוגים הראשיים של הנאצים. הוא פיקח על בניית סולם הגזע האנושי, שבראשו הגזע הארי ובתחתיתו היהודים. כמו כן, תמך רוזנברג בתוכנית להשתלטות על המזרח והפיכתה למרחב מחיה עבור הגרמנים הארים. כמו כן, התנגד להומוסקסואליות ולנצרות וטען שהקומוניזם הוא המצאה יהודית כדי להשתלט על העולם. כשר האחראי על שטחים במזרח שלח רוזנברג נציגים לוונזה שייצגו את משרדו. ב-1941 אמר, 6 מיליון יהודים עוד חיים במזרח, ושאלה זו יכולה להיפטר רק על ידי השמדה ביולוגית של כל יהדות אירופה. רוזנברג עמד בראש מבצע לבזיזת רכוש תרבותי, מכל השטחים שכבשו הנאצים, בין היתר גם רכוש יהודי. לאחר המלחמה נעצר ועמד לדין בנירנברג והוצא להורג ב-1946. במקום ה-13, אמון גאט. גאט היה קצין אס-אס בפולין ופיקד על מחנה הריכוז פלאשוב. הוא הצטרף לנאצים באוסטריה ב-1931 וב-1942, שהיה כבר קצין, צורף למטה של אודילו גלובוצניק שהוציא לפועל את מבצע ריינהרד, ואף קיבל היתר להיכנס לכל המחנות שהוקמו במבצע. ב-1943 מונה גם למפקד גטו קרקוב ומונה על הקמת מחנה הריכוז פלאשוב. גטו קרקוב חוסל באותה שנה וכ-2,000 יהודים נרצחו ברחובות וכ-3,000 אחרים נשלחו לאושוויץ. גאט גם לקח חלק בחיסול של גטאות אחרים והורה על שליחה של אנשים רבים מפלאשוב, גם ילדים, לאושוויץ, על מנת לפנות מקום לאנשים חדשים שהיו אמורים להגיע. הוא שעט באכזריות על המחנה. הוא אהב לשבת במרפסת הווילה שלו ליד המחנה ולצלוף באסירים שלא תפקדו כראוי. היו לו גם צמד כלבי תקיפה שהסתובב איתם ושיסה אותם באסירים. הוא נהג לרצוח יהודים על בסיס יומי, ויש אומרים שלא אכל ארוחת בוקר עד שלא רצח יהודי. לאור הסדיזם הזה כונה הקצב מפלאשוב. פולדק פפרברג, אחד מיהודי שינדלר, אמר עליו, כשראית את גאט ראית את המוות. והוסיף שבפלאשוב נרצחו בין 8,000 ל-12,000 איש, כ-500 מהם על ידי גאט באופן ישיר. ב-1944 הוא זז גאט מתפקידו לאור סחר בשוק השחור ומעילה ברכוש הרייך, ואחרי המלחמה נתפס והוסגר לפולין ונתלה בקרקו ב-1946, לא רחוק ממקום מחנה הריכוז פלאשוב. במקום ה-12, היינריך מילר. מילר שימש כראש הגסטאפו ועל כן כונה גסטאפו מילר, על מנת להבדיל אותו ממפקדים אחרים שקראו להם מילר. על אף שלא היה בהתחלה תומך של הנאצים, ריינהרד היידריך ראה במילר איש המתאים לתפקיד. ב-1938 היה מעורב מילר במעצר של כ-30,000 יהודים אחרי ליל הבדולח. ב-1939 מונה למפקד הגסטאפו אחרי הקמת המשרד הראשי לביטחון הרייך, ותחתיו הגסטאפו היה חוקר כל מעשה בגידה, ריגול או חבלה בגרמניה, והם פעלו בלי גבולות. אחת הפעולות הבולטות של הגסטאפו הייתה שוטהפט, מעצר מגן, שנתן להם רשות לעצור כל אדם ככל העולה על רוחם בלי לעבור בבית משפט. החקירות היו אכזריות ואלימות, ומילר נהג לבצע אותן בעצמו. ב-1942 מילר גם נכח בוועידת ואנזה ביחד עם פטרונו היידריך ואחד מפקודיו המועדפים אייכמן. תחת מילר הגסטאפו לקח חלק מרכזי בפתרון הסופי, ומילר דאג להיות מעודכן על המשלוחים שביצע אייכמן. כמו כן, הגסטאפו השתמש בפחד על האוכלוסייה הכבושה, ואחרי קשר ה-20 ביולי הוביל מילר את גל המעצרים והעינויים, במהלכו נעצרו כ-5,000 איש. בסוף המלחמה נעלם מילר מהבונקר, ועד היום לא ידוע מה עלה בגורלו. ככל הנראה מת ב-1945.
במקום ה-11, תיאודור אייקה. אייקה היה גנרל ב-SS ומוותיקיו. בליל הסכינים הארוכות ירה אייקה למוות במפקד ה-SA ארנסט סטרום, ומילא תפקיד מרכזי ברצח של אחרים בתיאור. ב-1933 מונה למפקד מחנה הריכוז הראשון, דכאו. אייקה הניג במחנה משטר נוקשה ופיתח את שיטת דכאו, שיטה אחידה לניהול המחנה שבהמשך הפכה לשיטה שבור כל מחנות הריכוז שהוקמו על ידי הנאצים. והיא כללה, 1. שומרים שירו למוות באסירים נמלטים, זכו לחסינות משפטית. 2. יש קטלוג של עונשים הכוללים שליית מזון ודואר, כליאה בצינוק, כליאת אסירים מהידיים והוצאה להורג. 3. בראש המחנה עומד קומנדנט שהיה אחראי על הביטחון ומטה המנהלה. בהמשך הקים אייקה את כוח הטוטנקופף, גולגולת המת, ששמרו על מחנות הריכוז וטיפח בהם קשיחות, חוסר חמלה כלפי האסירים ואכזריות. בכך שם אייקה את הבסיס למחנות הריכוז וההשמדה, על אף שב-1939 כבר לא ניהל אותם, והקים את דיוויזיית הטוטנקופף, עליה פיקד במלחמה. וחייליה נחשבו לברוטלים, כמו שרצחו 97 חיילים בריטים בלה פרדיס בצרפת, ורצחו גם שבויים סובייטים ושרפו כפרים בברית המועצות. אייקה נהרג ב-1943 במהלך קרב חרקוב השלישי, כשמטוסו הופל לידי מפציץ רוסי. במקום העשירי, קורט דליגה. דליגה היה מהראשונים שהצטרפו ל-SS ולקח חלק מרכזי בליל הסכינים הארוכות. ב-1936 מונה דליגה למפקד משטרת הסדר, או האור פה כמו שכונתה, המשטרה האזרחית הגרמנית. אך תפקידיה של משטרה זו לא היו רק שיטור ומעצר רגיל. עם פרוץ המלחמה הוקמו גדודים צבאיים של האור פה ושימשו ככוח עזר בשיטור אזורי ושמירה מבחוץ על גטאות. בהמשך עם הפלישה לברית המועצות היו גדודי האור פה חלק בלתי נפרד מהפתרון הסופי. דליגה הקצה את כוחות המשטרה שלו לאיינזצגרופן ככוח עזר לגירוש ורצח של יהודים, ואף רצחו גם באופן עצמאי יהודים, כמו ביולי 1941 בו רצחו גדוד 309 של האור פה 3,000 יהודים בביאליסטוק. ובאירועי טבח אחרים דליגה אף נכח בעצמו. מכל גדודי המשטרה הבולט במיוחד היה גדוד המילואים 101, שהיה מעורב ברצח של כ-83,000 יהודים בפולין. דליגה היה חתום על צווי גירוש מגרמניה ואוסטריה לריגה ולמינס, והיה ב-1942 בראשות הימלר בוועידה שדנה בהרחבת מבצע ריינהרד. במלצתו של הימלר מונה דליגה למחליפו של היידריך כסגן הפרוטקטור של בוהמיה ומורביה. כבעל תפקיד זה הורה דליגה ביחד עם קארל הרמן פרנק והורסט בומה על הוצאה לפועל של טבח לידיציה בהוראות מגבוה של היטלר. הטבח היה נקמה בכפר צ'כי על חיסול של היידריך. אנשי ה-SS והאור פה הקיפו את המחנה. את הגברים ריכזו בקבוצות של 5 ואחר כך 10 וירו בהם. את הנשים והילדים שלחו למחנות ריכוז. רוב האנשים והילדים האלה נרצחו אחר כך. סך הכל 340 איש. ומה שנותר מהכפר הוא עלה באש. ב-1943 שוחרר דליגה מתפקידו בגלל שסבל מהתקף לב וחי בווילה שנתנהלו על ידי היטלר. עד שבסוף המלחמה נתפס על ידי הבריטים והוסגר לצ'כוסלובקיה, ושם נתלה ב-1946. ובכך היה איש ה-SS בעל הדרגה הגבוהה ביותר שהוצא להורג. במקום התשיעי, פרידריך יקלן. יקלן היה גנרל ב-SS והחל כמדכא ערבים פוליטיים של הנאצים, והיה מעורב גם בפוגרום ליל הבדולח בעיר בראונשווייג. לאחר מבצע ברברוסה מונה יקלן למפקד כוחות ה-SS והמשטרה ברוסיה, וכך היה אחרי יקלן לטווחים המוניים ביהודי ברית המועצות. טבח כמינץ פודולסקי, בו נרצחו 23,600 יהודים. בהמשך טבח בבי יאר, עליו כבר דיברתי, וכ-17,000 נוספים בשטחים אחרים. בהמשך הוא עבר יקלן לארצות הבלטיות ותכנן את טבח יער אומבולה, בו נרצחו 24,000 יהודים בלטביה. יקלן פיתח שיטה לרצח המוני שנקרא שיטת הסרדינים או שיטת יקלן על שמו. נחפרו 3 בורות גדולים, הקורבנות היו נלקחים על ידי ה-SS לבורות. הקורבנות היו מופשטים מלבוש או רכוש. הם היו נורים בתוך הבורות. אז הייתה מגיעה עוד קבוצה שהייתה נורית ונופלת על הקבוצה הקודמת, עד שנדחסו כמו סרדינים. והיה נהוג לראות כדור אחד לכל יהודי בראש על מנת לחסוך בתחמושת. בסוף היו מכסים את הקבר האחים הענקי הזה באדמה. אלה ששרדו את הירי גם לפעמים נקברו בחיים מתחת לבור. בסוף המלחמה נתפס יקלן על ידי כוחות סובייטים והוא עמד לדין בלטביה על פשעיו, ושם נתלה ב-1946. במקום השמיני, אודילו גלובוצניק. נאצי בכיר ב-SS מאוסטריה שכונה על ידי היסטוריונים מסוימים האינדיבידואל השפל ביותר בארגון השפל ביותר שאי פעם היה. הוא הצטרף למפלגה ב-1932 ושימש במספר תפקידים עד האנשלוס. אז מונה לגוליאטר של וינה, כחלק מתפקיד זה היה פעיל ברדיפת יהודי וינה והחרמת רכושם. בגלל שחיתות בוינה הוא זז גלובוצניק מתפקידו. אחרי כיבוש פולין מונה גלובוצניק על ידי הימלר למפקד ה-SS במחוז לובלין. הוא היה פנאט ואכזר במחוז זה ולקח חלק פעיל ברדיפת פולנים בצורה כוח זרית
שהוא ואנשיו כונו על ידי הנס פרנק מושל פולין חבורת רוצחים. כמו כן לקח חלק פעיל ברדיפת היהודים בפולין ואמר על המחסור בגטו במזון שיש להם מספיק ואם לא צריך לתת להם לקבוע ברעב. ב-1941 החל גלובוסניק בהקמת מחנות השמדה מתקדמים להמתת בני אדם בגז לפי הוראות ישירות מהימלר. ב-1942 יצא לפועל מבצע ריינהרד בו נבנו ונכנסו לפעולה מחנות ההשמדה טרבלינקה, סוביבור, מיידנק, בלזץ ואושוויץ בירקנאו. זה היה התגשמות של הפתרון הסופי, זו הייתה תעשיית מוות בקנה מידה שהעולם לא ראה אותה. לפי הערכות כמיליון וחצי יהודים נרצחו תחת המבצע הזה שנוצח על ידי גלובוצניק. בהמשך עבר גלובוצניק לאיטליה, שם רדף והשמיד יהודים ופרטיזנים איטלקים. בסוף המלחמה נתפס על ידי חיילים בריטים אך התאבד בציאנית בטרם נחקר. הוא נקבר בקבר לא מסומן מחוץ לכנסייה כי הכומר של הכנסייה לא רצה, במילים שלו, גופה של אדם כזה על אדמתו. במקום השביעי, הרמן גרינג. מהבכירים שבנאצים, גרינג היה מפקד הלופטוואפה, חיל האוויר הגרמני, שימש גם כנשיא הרייכסטאג ונשיא פרוסיה. כמפקד חיל האוויר היה אחראי להתקפות אוויריות מסיביות על אוכלוסיות אזרחיות, לרבות הבליץ על לונדון ומלחמת האזרחים בספרד. הוא ייסד את הגסטאפו בשטח פרוסיה ולקח חלק מרכזי בליל הסכינים הארוכות. גרינג נודע בחייו הרעבתנים והנהנתנים שכללו בניית וילה ענקית עבור עצמו, תארים מוגזמים כמו רייכס מרשל ואדון הצייד של הרייך, ובזיזת יצירות אומנות מכל רחבי אירופה, במיוחד של יהודים למען קישוט אחוזתו, וגם התמכרות מאוד קשה שהייתה לו למורפין ולסמים. תפקידו של גרינג בשואה היה מרכזי. הוא יזם כנס של מיליון מרק על יהודי גרמניה לאחר ליל הבדולח, ואמר על הלילה הזה, היה עדיף שהייתם הורגים 2,000 יהודים מאשר הורסים כאלו מבנים. גרינג ב-1941 שלח להיידריך והימלר מברק ובו אמר, אני פוקד עליכם לשלוח לי בהקדם תוכנית כוללת הנוגעת לכל האמצעים הארגוניים והמעשיים והחומרים הנדרשים לפתרון הסופי של הבעיה היהודית בכל אותם שטחים באירופה נמצאים תחת השפעה גרמנית. כמו כן שלח את נציגיו לוועידת ואנזה. בסוף המלחמה נעצר על ידי האמריקאים והוא עמד לדין בנירנברג. בכך היה הנאצי הבכיר ביותר שנתפס חי. הוא טען לשמוע טוב של המשטר אבל הוא לא הצליח לשכנע אף אחד שלא היה מעורב, ולבסוף נידון למוות והתאבד בתאו בטרם גזר הדין שניתן לו ב-1946. במקום השישי, יוזף מנגלה. כרופא צעיר נשלח מנגלה בדיוויזיית אס-אס לחזית המזרחית וקיבל את צלב הברזל. אחר שנפצע ברגלו ב-1942 הוזז משירות קרבי ועבר ב-1943 לאושוויץ, שם יצר לעצמו מוניטין. הוא מונה למפקד מחנה הצוענים באושוויץ בירקנאו. בהמשך היה הרופא הראשי בתת המחנה בירקנאו. הוא נדע בביצוע סלקציות ובהנף יד החליט מי יחיה ומי ימות. במיוחד אהב לעשות את הסלקציות האלה ועשה אותן מעבר לתורנות שלו. הוא השתמש באושוויץ כאפשרות להמשיך בחקירת התורה וגילה עניין במיוחד בתאומים גמדים ועוד. רבים מתו בניסויים שביצע, שלפי רבים נעשו מסדיזם מוחלט, ולא רק מחקר מדעי. ניסויים כאלו הזרקות כימיקלים לעיניים, הדבקה של תאום אחד בטיפוס, קריטת איברים, שיבת דם מאנשים בעלי חריגות גופניות, וכמו כן עשה גם ניסויים על נשים בהיריון, ופעם אחת אף תפר תאומים ביחד. הם מתו לאחר כמה ימים. וכאשר לא היה זקוק יותר לתאומים או לאנשים, הם נשלחו לתאי הגזים. לא סתם מנגלה כונה מלאך המוות מאושוויץ וזכה להערכתו של הרופא הראשי באושוויץ, אדוארד וירץ. לאחר המלחמה ברח מנגלה בסיוע הוותיקן לדרום אמריקה, שם עבר מארגנטינה לפרגוואי ובסוף לברזיל. ולמרות ניסיונות לאתרו, הוא לא נמצא וחיפושים אחריו נזנחו על ידי המוסד. לבסוף, מנגלה מת ב-1979 כשקיבל שבץ בזמן ששחה וטבע. במקום החמישי, ריינהרד היידריך. מי שהיה יד ימינו של היינריך הימלר ומ-1931 חבר המפלגה. בתחילת השלטון הנאצי פעל לדיכוי יריבים ומתנגדים לנאצים וביסוס כוחו של היטלר. היידריך לקח חלק מרכזי בתכנון ליל הבדולח, ועם כיבוש פולין הוציא הוראה לשלוח את כל היהודים לגטאות ולהחרים את רכושם. ב-1939 מונה לראש המשרד הראשי לביטחון הרייך. כבעל תפקיד זה היה היידריך אחראי על כל גופי הביטחון לנאצים, הקריפו, הגסטאפו והאסד. הוא זכה לכינויים כמו החיה הבלונדינית, הטליין, הקצב מפראג, ועל ידי היטלר כונה האיש בעלב הברזל. היידריך היה מהמוחות העיקריים מאחורי השואה. הוא הקים את האיינזצגרופן, יחידות ההרג הניידות, ודאג להקמת גטאות יהודים כמו טרזינשטאט בפראג, ומונה על ידי הימלר להיות האחראי הראשי על ביצוע הפתרון הסופי. ובינואר 1942 עמד בראש ועידת ואנזה שדנה בביצוע הפתרון הסופי. היידריך גם שימש כסגן הפרוטקטור של בוהמיה ומורביה, וכחלק מתפקיד זה ניהל משטר צבאי בצ'כיה ואסר כ-5,000 צ'כים והוציא להורג 500. בסופו של דבר היידריך לא זכה לראות את התגשמות הפתרון הסופי.
הסופי, משום שחוסל ב-1942 בהתנקשות של המחתרת הצ'כית בפראג. במקום הרביעי, אדולף אייכמן. ידוע גם בתור הארכיטקט של הפתרון הסופי, מתחילת דרכו במפלגה נחשב אייכמן למומחה לענייני יהודים ואף ידע יידיש, והתעסק בפתרון לשאלה היהודית. תחילה עמד בראש המשרד להגירה יהודים שדאג להוציא יהודים מגרמניה, ובהמשך עמד בראש מדור ביי 4 של הגסטאפו, המשרד לענייני יהודים, וזכה בערכתם של היידריך ומולר. הוא בחן את הניסויים בהמתת גז עם מפקד אושוויץ רודולף האס, וב-1942 עזר אייכמן להיידריך בהכנת ועידת ונזה, בה גם השתתף, ובעקבותיה מונה אייכמן לאחראי על המשלוחים למחנות. הוא היה אדם מנהלי ודרש שהכל יהיה מסודר, מספר אנשים, סוגים, זמן משלוח, מקום יציאה וכדומה. בכל אזור מינה אייכמן נציג מטעמו שיפקח על המשלוח. אייכמן גם כן היה אכזר וקר. רודולף האס סיפר שפחד בתחילה בשליחת ילדים למוות בתאי הגזים, אך אייכמן הסביר לו שצריך להרוג קודם את הילדים. כמו כן, פעם נודע לו שהגיע מספר נמוך מדי של יהודים מצרפת במשלוח, והוא זעם על כך. ב-1944 נסע אייכמן להונגריה לפקח על משלוח היהודים לאושוויץ בעצמו, בו 500,000 יהודים נרצחו. הוא אמר, אני אצחק ביורדי אל הקבר בזכות הידיעה שרצחתי 5,000,000 יהודים. אחרי המלחמה ברח אייכמן לארגנטינה בעזרת הוותיקן, עד שנתפס על ידי המוסד והוא עמד בישראל לדין והוצא להורג. מילותיו האחרונות היו, אם לסכם את הכל, אני לא מתחרט על כלום. במקום השלישי, יוזף גבלס. מהתומכים הגדולים של היטלר ושר התעמולה הנאצי, גבלס היה אחראי על כל המדיה והתקשורת בגרמניה. הוא היה מאנטישמים הקיצוניים וגאון תעמולתי ונודע בדמגוגיה שלו. לא היה ספר או סרט שלא עבר דרכו, וכך שלט במידע בגרמניה. כמו כן יזם גם שריפת ספרים בהם נשרפו ספרים של סופרים יהודים או אנטינאצים. גבלס היה גם המוביל של פוגרום ליל הבדולח והוציא תעמולה אנטישמית קיצונית כנגד היהודים, כמו סרטי הקולנוע היהודי הנצחי והיהודי זיס, שתיארו את היהודי כאיום על גרמניה. למעשה תעמולתו הכשירה את הקרקע לביצוע של השואה. ב-1945, עם סוף המלחמה, מונה גבלס לקנצלר אחרי התאבדותו של היטלר, והתאבד במאי 1945 ביחד עם אשתו, והם לקחו איתם את ששת הילדים שלהם. במקום השני, היינריך הימלר. הימלר היה מפקד האס-אס ובלי ספק האיש השני הכי חזק בגרמניה. כראש האס-אס הוא היה אחראי על שירותי הביטחון והמשטרה ועל מחנות הריכוז. הוא הפך את האס-אס מכוח קטן של שומרי ראש לכוח צבאי ומפלגתי עוצמתי ולמנגנון של טרור. תחת ניצוחו מפעל ההשמדה נוצר, והאמין ברעיון הלייבנזרום, מרחב המחיה, השתלטות הגרמנית על מזרח אירופה כאזור חיים לגרמנים ושיעבוד האוכלוסייה שם, והשמדה פיזית של תתי אדם כלשונו. היטלר היה ההוגה, הימלר היה המבצע. תחת הוראות שלו נרצחו כ6,000,000 יהודים ועוד מיליוני אנשים כצוענים, קומוניסטים, הומוסקסואלים, פולנים ועוד. מערכים כיותר מ-14,000,000 בני אדם נרצחו על ידי הנאצים, שכל רציחות כאלה ואחרות בגרמניה נעשו תחת פיקוחו של הימלר. בסוף המלחמה נתפס הימלר על ידי הבריטים והתאבד בנשיכת ציאניד. במקום הראשון, אדולף היטלר. כולכם ניחשתם את זה מההתחלה פחות או יותר. מגדולי הרודנים בהיסטוריה וההוגה של תורת הגזע הנאצית, רעיון הלייבנזרום והוגה השמדת היהודים. דרך נאומים ופעולות הפך היטלר לרודן של גרמניה, ואפשר לרעיונות הגזעניים והאנטישמיים והמדיניות המסוכנת שלו להיכנס לפעולה. אחרי הישיר למלחמת העולם השנייה שגבתה את חייהם של יותר מ-60,000,000 בני אדם, ונותרה עד היום המלחמה הנוראה ביותר בהיסטוריה האנושית. ובחזונו נרצחו מיליונים של בני אדם. אין ספק שהוא הדבר הראשון שאנשים חושבים עליו כשחושבים על הנאצים. לבסוף, היטלר התאבד עם התבוסה של גרמניה בבונקר שלו ב-1945. זו הייתה רשימת 60 הנאצים הנוראים ביותר. אני מקווה שראיתם את כל 4 החלקים של הסרטון הזה, ואני מקווה שלמדתם משהו, ושחשוב מאוד לזכור ולעולם, לעולם לא לשכוח מה האנשים האלה עשו.